היום יום חמישי, 8 לאפריל 2021. בואו תראו מה אני ומשה תפסנו היום. חביבי, בקטנה. יופה, תראו מה זה. תראו איזה דגים. איזה מושטים. איזה חתיכים. איזה חתיכים. גם גלילים, גם מושטים רגילים. הכל יש פה. חביבי! חתיכות יפות יפות. יפות! חביבי! לא נגמר! הופה! עוד כמה בורים! חביבי! תראו איזה בורים! תראו איזה בורים! איזה פלטות! איזה פלטות! איזה פלטות! חביבי! איזה בורים יפים! חביבי! ועוד כמה דגים! בקטנה היום! בקטנה! לא אומרים חג שמח, למה לא חג? יום השואה! אז אני אגיד לכולם שלום!